כן, אנחנו באמת נמצאים כאן, גברתי היושבת ראש, וקיימנו באמת הרבה מאוד דיונים, ואנחנו משתתפים בדיונים, זה לא רק ביום הוותיק בכנסת, אלא באמת במהלך כל ימות השנה, ואני יודע את החריצות שלך יחד עם החברים בשדולה שדוחפים את העניין הזה, ואני חושב שבאמת השלטון המקומי קודם כל דוחף שיהיה גוף בנושא הזקנה, כפי שאנחנו הצגנו אותו, גוף שיש בו כל משרדי הממשלה, שהוא היה צריך כבר להיות לפני 3-4 שנים, ואנחנו נמצאים בפיגור, ואני רואה את זה בכל לשכות הרווחה, את העומסים ואת כל מה שקורה. אבל אני אתחיל ואומר שאנחנו, גברתי היושבת ראש, יצאנו לפני שבועיים בפקודתך, כינסת את כל הגופים, את מנכ״ל משרד הרווחה, את איגוד העובדים הסוציאליים, חברתי צפרה, ואת השלטון המקומי, בזה ש... מנסים באורך כל הזמן הביטוח הלאומי לפגוע בחוק הסיעוד. ואני שמח שהשלטון המקומי לקח את הכפפה יחד עם האיגוד ונאבק והודיע שהוא לא יוכל להמשיך את חוק הסיעוד כל עוד שאין תקנים. ואני שמח שאנחנו, יש איזשהו נייר הבנות, עדיין לא חתום, אבל יש הסכמות שבו אני יכול באמת לבשר שאנחנו הולכים לקבל עוד 165 תקנים למחלקות לשירותים חברתיים לטיפול באזרחים ותיקים ועוד 80 תקנים עבור ועדות. תראה איזה פנים מאושרות של צפרה. איפה המצלמה? תראו לי צפרה בבקשה. היה פה שיתוף פעולה, ואני לא אכנס ליתר... גם משרד האוצר, צריך להגיד, היה מעורב בנושא. ישבו, גם האוצר ישב, ואני שמח שבאמת חלה התקדמות. לגבי, אני גם הייתי ראש עיר, ואני... פיני, סליחה, רק תוסיף שהסעיף שעשה אותי הכי מאושרת, זה הדרישה לבדוק את התקינה ולתכנן לטווח ארוך, שזה עניינה של הוועדה. בדיוק, בדיוק. לא סיכנת את הכספים, אז גם לך צפרה, תודה באמת על ה... שלקחת את הכפפה יחד איתנו והכרזת סכסוך עבודה, ואנחנו שפועלים בשיתוף פעולה אז גם צריכים להשיג, ולפעמים גם צריך לעשות את זה. עכשיו לגבי הנושא של תכנונים, ואני מכיר את זה גם כראש עיר, הייתי גם יושב ראש ועדת תכנון ובנייה, ולא תמיד, וראשי רשויות מאוד מאוד אוהבים את ה... רק אתמול היה אישי הצעת חוק בוועדת העבודה והרווחה, להקים במערכות הבחירות, לשים קלפיות בבתי אבות ובתי חולים. וזה עבר אתמול בקריאה ראשונה בוועדת העבודה והרווחה, וזה רק מוכיח שראשי הרשויות שדחפו גם ונתנו את ברכתם, שמאוד קרואים לאוכלוסייה הזאת, והם רוצים שיהיו שותפים לה בהחלטות. ולכן אני לא רואה שראשי הרשויות מתנכלים ולא רוצים באמת לתת. לא, לא אמרנו מתנכלים. שלא מאפשרים. איך לעזור? אני, תראי, בוועדת, הייתי יושבת ראש, ואני גם הייתי יושב ראש ועדת תכנון, יושבים עוד גופים ממשלתיים שיושבים שם, הירוקים, הרשות הגנים, ולפעמים, לא תמיד ראש עיר יכול לדחוף כאשר ישנם התנגדויות, או ישנם עתירות משפטיות מול הרשות המקומית על כל תהליך. ראש רשות שמגיע אליו ותוכנית תכנון, הוא רוצה לקדם אותה, הוא רוצה לבנות את העיר שלו, הוא רוצה לעשות את זה. אני רק יכול לומר, אני ביום חמישי בהנהלה עם יושב ראש שלנו חיים ביבס, אני אעלה את הנושא פה שהוא יוציא מכתב לראשי רשות ולראשי ועדות תכנון, שאנחנו נדרוש שבאמת ייתנו עדיפות, אני אומר את זה, והם לא העוצמה, על מנת שבאמת יפשירו במהרה את אותן תוכניות שמונחות בכדי לתת לאוכלוסייה הוותיקה את אותן תוכניות. אני מאוד אשמח לבקש מחיים ביבס, יושב ראש מרכז השלטון המקומי, גם להיות מכותבת בפניות כאלה לראשי הרשויות בנושא הזה, כי בעיניי אני שוב פעם חוזרת ואומרת על משפט שקשה לי להגיד אותו. לאנשים האלה אין הרבה זמן. ואנחנו פה יושבים בוועדות ודנים, ואין לנו זמן. אז שוב תודה לך על זה שדחפת אותנו והגענו לסיכום. תודה. אני באמת, באמת, באמת מאוד מאושרת שהצלחת.